טוב, שלום לכולם. אני אחזור על חלק מהדברים שנאמרו פה בעברית, ולמען האמת, בלי שדיברתי איתך מרדכי, הבאתי את הספר שהוא דיבר עליו איתי, כי רציתי להקריא לכם איזושהי פסקה על מוסדות שנופלים באקראי לתוך ה-Open Educational Resources Movement, ומוסדות שמתכננים להגיע לשם. באמת שאוניברסיטה הפתוחה, אם אני חושב על זה עכשיו ביושר, אנחנו הגענו לשם, למרות שהמילה פתוחה זה השם האמצעי שלנו, הרעיון לפתוח את חומרי הלימוד שלנו ואת ספרי הלימוד שלנו לפני הציבור בישראל, חינם אין כסף, הוא היה די מקרי, ואני אולי מחדש לכם או שלא, זה התחיל במלחמת לבנון השנייה. במלחמת לבנון השנייה הופסקו הלימודים בצפון, בהרבה מאוד מוסדות להשכלה גבוהה, ופנו אלינו מיד הנדיב ושאלו כיצד האוניברסיטה הפתוחה יכולה לסייע למוסדות להשכלה גבוהה שהסטודנטים שלהם או במילואים או שסגרו בגלל הקטיושות. ואמרתי, אוקיי, רגע, ואני זוכר שעוד כשאני מחזיק את הטלפון אמרתי, בוא נהיה MIT, בוא נקפוץ וננסה לעשות מה ש-MIT עשו, כי הכרתי את ה-OCW. ואמרתי, כן, יש לנו רעיון, תן לי יומיים ואנחנו נכין לכם הצעה. והכנו הצעה. עכשיו, לעשות בדיוק מה שהם עשו, זה היה דבר גדול שלעצמו, אבל אמרתי, כמו כל ישראלי חוצפן, אם כבר מציעים לך, אז בוא נלך דבר אחד הלאה. ומה שרצינו לעשות, זה לפתוח גם את הספרי הלימוד שלנו. ואני אדבר על זה. אני אחזור, OCW, אתם יודעים, אוסף של עצמי, אני חושב שפרופסור וייסמן כבר נתן את הסקירה, אין טעם שאני אחזור על זה. כמובן המשחק של אונסקו, ההשפעה הגדולה של אונסקו, Knowledge for a Public Good, ידע לטובת העולם, for the public good, ובאוריינטציה של עולם שלישי כמובן, משהו מהעולם הראשון שניתן חינם עבור מוסדות ההשכלה גבוהה בעולם השלישי. כאן יש פרק שלם בספר, אני חושב שאולי גם שורה להתייחס לזה, בביקור שלה בהודו. הודו לקחה את המקום של פתיחת חומרי הלימוד של האוניברסיטאות, ה-Ivy League Universities בארצות הברית, עבור מערכת ההשכלה הגבוהה של הודו, שכמויות הסטודנטים שם הן דמיוניות, אין מספיק מלט במדינה הזאת לבנות כיתות עבור הסטודנטים שצריכים ללמוד, אז השיטה היחידה זה כמובן להפיץ את זה פתוח ברשת. סקירה היסטורית קצרה, 98 Open Content, 2001, Creative Commons, הלונץ' של OCW של MIT, פרופסור שיגרו מיאגאווה, שהיה ההוגה והממציא של הרעיון, היה אורח של האוניברסיטה הפתוחה, שאנחנו השקנו את פאר. וזה היה מעניין לשמוע אותו, אז אני חושב שאתם מכירים את MIT, זה היה מעניין הדינמיקה של התהליך של הפתיחה, כי לשכנע סגל לפתוח את חומרי הלימוד שלו, בדיוק כמו שפרופסור וייזמן אמר, מה ששלי, שלי, ומה ששלך גם שלי, ואני לא הולך לפתוח את זה, כי זה שלי. ואגב, זה גם בין מוסדי, כי כשאתה שואל אנשים מאוניברסיטה אחת, יש לכם את החומרי לימוד של אוניברסיטה אחרת, פתוחים לכם ברשת, למה אתם לא משתמשים בהם, אז יש את ה-NIH syndrome, it's not invented here, so we're not going to use it. Ours is better. אבל השבירת פרדיגמה הזאת שעשו ב-MIT, היא באמת הייתה יוצאת דופן, ואני חושב שהם עשו דבר מדהים, היה אפשר לתת פרס נובל בחינוך, הייתי נותן את זה לחבר'ה, אלה שהם שברו את הקופסה. במקור, מיאגאווה התבקש על ידי הפרובוסט והדין של האוניברסיטה, הוא ניסח את זה בצורה מאוד ככה, הוא אמר, they charge me, how can you do money of that internet thing? כאילו שהם רצו לדעת, האם MIT יכולים לעשות כסף מקורסים מקוונים או מדברים שיש ברשת. והם חזרו אל שמינו אותם ואמרו, במקום לעשות כסף אנחנו ניתן את זה חינם. וזה מה ששבר את הקרח. מבחינה הזאת הם היו ground breaking. אחריהם, open learn של האוניברסיטה הפתוחה, כמו שמרדכי אמר, יש שני מודלים גדולים ושונים, המודל הפאבלישינג, זה פשוט לפרסם את חומרי הלימוד, את הסילבוסים, את המצגות, את ההרצאות, את התרגילים, את השיעורים. ויש את המודל של קרניגי מלון, ה-OLI, טוב, אוקיי, זה כמובן פריצת הגבולות של Open Educational Resources מעבר לאירופה ולארצות הברית, אז OER אפריקה, וה-Open University of
בנדרלנד לקחו את זה גם כן לרמה הלאומית. אני לא רואה את זה עוד קורה בארצנו, למרות שמיטל בהחלט מניחה את התשתית לפתוח את זה כלל ארצי, ואני חושב שבאידיאולוגיה זה נכון. זה נכון, הממשלה ההולנדית רוצה לדחוף את זה, וה-European Association of Distance Teaching Universities שם לו כדגש, כמטרה, לפתוח את חומרי הלימוד. תזכרו, הולנד, הולנדית, בערך אותו מספר דוברים כמו עברית, פחות או יותר, אז שפה שחומרי הלימוד שלה מוגבלים לשוק מאוד מסוים, אבל עדיין אפשר אימפקט מאוד מאוד גדול. אני לא אעבור על הכל, גם יפן עושה קונסורציומים בין אוניברסיטאים, ונגיע ל... רציתי להגיד עוד משפט על קרנגי מלון. קרנגי מלון, כמו שמדריכה ציין, המודל שמה הוא מודל אחר, זה לא פאבלישינג, אלא הם עושים, נותנים אבני בניין, מהם הסגל, או מי שרוצה לקחת את החומר, בונה בעצמו את חומרי הלמידה, ו-OLI, אני ממליץ לכם, מי שלא מכיר, אולי, Open Learning Initiative של קרנגי מלון, מאוד מאוד יפה. פאר השקנו במאי 2008, לקח לנו זמן. מתי הייתה המלחמה? ב-2006. זה לקח לנו שנה וחצי. שנה וחצי עד שהרמנו את הפרויקט. ואנחנו היינו ראשונים בארץ, ואני גאה על כך מאוד. זה לא היה טריוויאלי לשכנע את הנהלת המוסד שלי לפתוח את חומרי הלימוד. זה היה כרוך בתהליכים פנים מוסדיים מאוד מאוד מורכבים. יכין יושב שם אחורה בצנעה, והוא היה האיש עם הברזן והקלישון שהיה צריך לפלס את הדרך בתוך האוניברסיטה מול הסגל האקדמי. ואני אסביר לכם את התהליך, כמה הוא היה מסובך וכמה אני רואה את הקושי גם לאוניברסיטאות רגילות לעשות את הקפיצה הזאת לפתיחה של חומרים בצורה מאורגנת. אני לא מדבר על אם פרופסור בודד רוצה לפתוח את החומר שלו, זה יפה מאוד, אבל אם המוסד כולו עושה את זה, זה דבר אחר לגמרי. אז שוב, פאר, השם הומצא על ידי פרופסור אורה לימור בעת נסיעה ברכבת לכנס ראשי אוניברסיטאות פתוחות בהולנד שהיינו בו, ואני חושב שצריך לתת קרדיט גם לה ולנשיא הקודם של האוניברסיטה, פרופסור גרשון בן שחר, שהם בטחו בי ובשוהם וביכולות שלנו להרים את הפרויקט הזה מאפס. זה היה תהליך מאוד מאוד מסובך. הוא כחברה בקהילת ה-OER של אונסקו וגם ב-OCW קונסורציום. אנחנו היינו ראשונים ישראל, מאור השניים, מיטל, ומאגר מאור, חברים שניים ב-OCW קונסורציום, ואנחנו רוצים, כשאני אגלה, אנחנו רוצים להיות חוצפנים ולהזמין את הכנס הבא של ה-OCW קונסורציום להתארח בישראל ב-2013. אנחנו זה מיטל ו-Open U, נראה, אני לא יודע. כן, חכה מה יקרה בשבוע הבא. אז פתחנו את חומרי הלימוד שלנו, ופאר, אני לא אכנס לאתר, אני חושב שרובכם אולי מכיר אותו. באופן מכוון ומודע, העוגן של האתר זה הספרים שלנו. אנחנו מו"ל אקדמי הגדול בישראל, אנחנו גאים בספרים שלנו, אנחנו חושבים שהם טובים, הם מומצים על ידי כל האוניברסיטאות בארץ, במכללות. ולכן החידוש היה בזה שלקחנו את הספרים האלה ועשינו להם דיגיטציה. זה היה דבר לא פשוט, רק לפני 3 שנים. דבר לא פשוט בשבילנו. בהרבה מאוד מקרים הספרים שלנו היו בנייר, בכלל היו לנו קבצי מקור. כמה שזה יישמע מוזר, או שקבצי המקור היו בפורמט כזה שאי אפשר היה להעביר לפורמט דיגיטלי והיינו צריכים לסרוק אותם. אז הלכנו לפתרון הפשוט, וכאן גילינו לחרדתנו, מה שניבה, פרופסור אלטון-קורן אמרה, זה שיש עניין כבד מאוד של intellectual property rights, כי כשאתה קונה את זכויות היוצרים לפרסום אובייקט כלשהו בספר, בדפוס, זה דבר אחד, אבל כשאתה רוצה לפתוח את זה כבר עם בעולם בצורה דיגיטלית, זה דבר אחר לגמרי. וב-2008 האדמה עוד רעדה, זאת אומרת, עוד לא התייצבה איזושהי פרדיגמה של זכויות יוצרים דיגיטליות, מה הן? ושיהיה הרבה מאוד כסף לבעלי זכויות, והיו בעלי זכויות שפשוט סרבו לתת לנו. פשוט סרבו לתת את הזכויות יוצרים למה שהם קוראים לנו בדפוס, לפורמט דיגיטלי, ולכן נאלצנו לפעמים להסתיר, או לא לפרסם בכלל. הוצאת ספרים מסוימת אחת בישראל, למשל עד היום מסרבת לאשר, למשל, כי יש להם את הבעלות על כל התרגומים של ספרי הפילוסופיה.
אז אנחנו לא יכולים לפרסם אף קורס בפילוסופיה. שוקן. אז אלה הספרים שפרסמנו. הכמויות כמובן לא כמו במרלו, אנחנו יותר קטנים, אבל עשינו את הצעד הזה, ואני יכול להגיד שהתמיכה של יד הנדיב הייתה יסודית ועמוקה, בלעדיהם לא היינו מצליחים. הם אומנם שמרו עלינו מאוד, כמו שכל קרן עושה, אבל הם עודדו אותנו גם. אני חושב שהם ראו, הם גם זיהו את החדשנות ואת מה זה יעשה בקהילה האקדמית בישראל. אז מה הכוונה פתוח לכל? אני חושב שהראשון שלנו בקריאיטיב קומנס זה no attribution, השני ברשימה שהיה שם. אין דמי מנוי או התחייבות כספית, לא צריך שיהיה שכר לימוד, בהרשמה. אנחנו רושמים את המשתמשים בספרים רק בשביל שיהיה לנו איזשהו מידע על דפוסי השימוש, ואני אראה לכם את הנתונים. הספרים שבחרנו, הייתה ועדה שעבדה קשה, יש לנו יותר מ-1,100 כותרים לאורך השנים שפרסמנו, ב-600 קורסים. והשאלה הייתה, מה לבחור? יש את הטובים, אבל יש את הטובים שהתיישנו, יש את החדשים, אבל החדשים אולי עוד יימחו בחנויות, אז למה לפרסם חינם? וויכוחים לא פשוטים עם הצד האדמיניסטרטיבי של האוניברסיטה, אני אומר, שחששו, אולי בצדק מראייתם, מירידה קשה במחירות של הספרים הפיזיים, אם אנחנו ניתן אותם חינם דיגיטלי ברשת. זה לא קרה. זה לא קרה, לפחות לא בכזה אופן שאני יכול להצביע על ספר מסוים שפתחתי אותו דיגיטלית בפאר, והמחירות נעלמו. המחירות שלנו באופן כללי יורדות בכל הספרים, גם אלה שלא פתחנו. אני יכול להגיד גם למה, אגב. אמרתי לאלי, גם אלה שלא פתחנו, מועתקים, נסרקים דיגיטלית ומועלים לאתרים פיראטיים, שלא ברשותנו. על ידי אגודות סטודנטים, לפעמים על ידי אוניברסיטאות האחרות. כן, אוקיי, זה סיפור, זה סיפור אחר, זה סיפור אחר. אז אלה הפרמטרים, אני לא אקריא את הכל, אנחנו מראש פרסמנו רק ספרי מקור, לא ספרים מתורגמים, לא מקראות מאמרים ולא אסופות, רק ספרים שנכתבו עבורנו ועל ידינו. למשל, כך נראה הספר דיגיטלי, תוך העניינים, אני לא אכנס לדפדף. אני חושב שהממשק ל-2008, כשעלינו להעביר, הוא היה טוב ומתקדם, היום כבר כמובן העניין של דיגיטציה וקריאה מספרים דיגיטליים התקדם בצורה מטאורית מאיפה שהיינו ב-2008, גם אנחנו נערך להחלפת פלטפורמה, זאת פלטפורמה של חברת אוליבה הישראלית, אנחנו כבר נמצאים במקום אחר. וככה נראה דף מתוך ספר, ואפשר לשים פתקיות ולסמן ולמרקר. ולהדפיס, רק אם אתה עושה פרינט סקרין. כי לא אפשרנו, שוב, הפשרה הייתה, ופה הייתי צריך לשכנע את הנהלתי שאני לא מתאבד שיעי ונותן את הכל להורדה חינם, כדי שמישהו יוכל לפתוח בית דפוס ולהדפיס את ספרי האוניברסיטה הפתוחה. אז אסרנו על הדפסה למחשב, הורדה למחשב המשתמש לא קיימת, והדפסה גם לא קיימת, במובן שאפשר להוריד ולהדפיס. אם אתה רוצה לעשות פרינט סקרין, לעבור דף דף, חבל על הדיוק של המפסד. להשתות את זה את החזים, שנתיים שלוש שלכל אחד יהיה איזה איי-איי-איי כזה אישי, ואז... כן, אנחנו חושבים... ואז יצטרכו לשנות את המודל. אנחנו נצטרך לשנות את המודל. האמת היא שאנחנו חושבים לשנות את המודל עוד לפני כן, אבל לא ברור לנו לסגת חזרה מאופן למודל בתשלום, אני לא חושב שאנחנו יכולים או מוכנים לזה אידיאולוגית. אז זו שאלה לא פשוטה. יכול לממן איכשהו. נכון, נכון. אז שוב, מה שתיארתי, אנחנו, ה-DRM שלנו הוא DRM פסיבי, לא שאפשרנו להוריד ושמרנו על העותק שלך, שאם אתה רשום, אתה מוריד, אז יש לך רק עותק שלך, אנחנו פשוט לא אפשרנו להוריד. אתה צודק, בגרסאות הבאות של פאר, אנחנו רוצים לאפשר הורדה למחשב המשתמש, אני לא מאמין שמישהו יקרא 20 או 30 עמודים, של טקסט מהמסך, אלא אם כן הוא יוריד את זה לרידר. בסדר, אם זה יהיה על דיווייס כמו קינדל או אייפד, בוודאי שיהיה הרבה יותר קל. כרגע, פאר קיים רק אונליין, לא עשינו גרסת אופליין. זאת הייתה הגישה. שוב, כשאין זכויות יוצרים, אז ככה זה נראה. רגע. אנחנו פשוט הורדנו את האובייקט שלא קיבלנו זכויות יוצרים לגרסה הדיגיטלית. פשוט העלמנו את התמונה הזאת.
וזאת הייתה עבודה קשה ומחיבה לפעמים, כי זה אומר שאתה צריך להיכנס לסריקה ובסריקה לטפל, ונגיד בעמוד 35 תורידו את התמונה, וב-36-7-8 מותר. אז אבל... תפסתם בכל תמונה פרטנית? כן, ודאי. לכן זה לקח לי רבע מתקציב הפרויקט, הלך לטיפול בזכויות יוצרים. זה הבעיה של האוניברסיטות, המרצים במצבות שלהם, או לא יודעת, לא נכון, זו סוגיה אחרת. אגב, זה גם מנע מאיתנו לפרסם במצגות, כמו שאת אמרת, היינו חייבים לעשות את אותו תהליך, את אותו בקרה, על הצלמי למידה דיגיטליים, על Open Educational Resources, לוודא שאנחנו לא בטעות מפרים את זכויותיו של בעל זכויות אחר. בדרך כלל המצגות, אנשים לא טורחים לטפל אפילו, או אפילו להזכר מאיפה הם לקחו את התמונה. וזאת בעיה קשה. אני רוצה להגיד משהו שאנחנו מאוד גאים בו, וגם כן, לגבי שימוש במדיה, אנחנו החלטנו לקריין חלק מהספרים שאפשר לקריין אותם, למהדורות קוליות, וכאן אפשרנו הורדה של כל הגרסה הקולית למכשיר המשתמש, זאת אומרת ל-MP Player, נייד, או אפילו לא אכפת לנו שיצרבו את זה ויקחו את זה. אודיובוקס, הפריצה היא מאוד איטית בשוק הישראלי, לכן חברנו עם חברה ישראלית שנקראת אייקאסט, ואייקאסט נתנו לה את הספרים שלנו הקוליים. אגב, אנחנו ממשיכים עד היום לקריין ספרים נוספים על ידי אנשים שעושים זאת בהתנדבות. התקציב לקריינות בפרויקט נגמר, והיום עובדי אוניברסיטה, בזמנם החופשי, באים לאולפנים שלנו באוניברסיטה ומקריאים חינם, בזמנם קורסים נוספים. מה זה הערות רגל? מה זה הערות רגל? בספר אוניברסיטה פתוחה קלאסי, יש לך את גוף הטקסט, ואז פוטנוט, הערות, הערות רגל, תרגילים, בסדר, הערות רגל, פוטנוט. תרגום מילולי של המילה. אני רוצה להגיד משהו על התהליך עצמו, כמה הוא היה בעייתי באוניברסיטה שלנו, בין היתר כי זה נפל על תרופה מאוד דרמטית ביחסי העבודה בתוך הארגון, בין סגל ההוראה לבין ההנהלה לסגל הבכיר. זה עניין של ownership למי שייכים הדברים שמפותחים במסגרת עבודתך במוסד. האם זה של המוסד או זה שלך? במוסד ציבורי כמו אוניברסיטה הפתוחה, הבעלות היא של המוסד. ואתה, אני חושב שגם במתח אותו דבר, אני זוכר שהתקבלתי לעבוד במתח ב-85, מי שהיה אז, ישראל רגב היה אז מנהל משאבי אנוש, ואחד הדברים הראשונים שעשיתי זה חתמתי על טופס ויתור זכויות יוצרים. זה הכל מה שכתבתי ופיתחתי במתח, שייך למתח. התהליך הזה היה תהליך מאוד ארוך ומסובך, אני לא אכנס אליו, אני רק אומר שכל מה שפורסם עבר בקרה אקדמית. כמו שבמרלו, פרופסור אייזמן אמר, יש quality assurance, כשאנחנו מפרסמים את זה תחת השם של האוניברסיטה הפתוחה, it has to be quality assured. שמישהו יסתכל על זה ובדק את זה, וזה משהו שאנחנו סומכים עליו. וזה היה תהליך ארוך, הוא גם מחייב איזשהו negotiation אקדמי בתוך המוסד בין מי שפותח. טוב, אני אדלג על זה, אני רק אומר, התהליך היה מאוד מורכב, פיתחנו תשתית בתוך המוסד יש שתאפשר את הפתיחה של החומרים האלה, וככה אפשר לפתוח פרקים מסוימים בחומרי לימוד, מדריכי למידה, מצגות, סיכומים, ובסוף טיפלנו בזכויות יוצרים ופתחנו את זה. אני אדלג על זה גם כי אני מקוצר הזמן לא רוצה להאריך. רק מראה לכם איזה נראה, האמת זה לא כל כך מעניין, זה די טכני. כשפתחנו את פאר, זה היה באמת מאוד מרגש, מרגש אותנו מאוד לעשות צעד חלוצי בקהילה האקדמית בישראל. פרסמנו את זה, ואתם רואים פה, יש לנו מוניטורינג רציף על כמות הכניסות לפאר. בדרך כלל זה מתחיל ברעש גדול לקראת פתיחת השנה האקדמית. סטודנטים מחפשים את החומר, מרצים, מפנים אל החומרים האלה, ואנחנו רואים לאורך השנה פחות או יותר התייצבות בכמות הכניסות. כ-11,000 מבקרים בממוצע לחודש, 400 ביום, 1.3 מיליון צפיות בדפים. באינטרנט בדרך כלל מקבל רייטינג גבוה, במוספי חינוך, בהכינות הילקוטים, כל הפרסומים האלה לקראת השנה האקדמית פאר מקבל בולטות מסוימת, וגם זכה בפרס IT בישראל.
פה שם עוד לכם כמה תקשורת היא חזקה וכמה תגובה של הציבור מיידית. הייתה איזו ידיעה בוויינט על משהו שפתחנו בפאר, ואתם יכולים ממש לראות באותו יום קפיצה ממש חדה ביחס לממוצע המשתמש של סוף סמסטר. מכל העולם מסתכלים בפאר, אני רוצה להאמין שלא רק ישראלים, אבל בטח עברית, אז אלה הארצות. היום גוגל מאפשר לך למפות גם מאיפה נכנסים אליך, כמה כניסות, וכמובן שהרוב בישראל, אבל מכל רחבי העולם נכנסים אלינו, ואפילו ארצות שאתה לא היית מצפה למצוא שם דוברי עברית, או ישראלים שהסתכלו, ובכל זאת אתה רואה מאנגולה, ומאתיופיה, וגינאה, קולומביה, מכל העולם. הסטטיסטיקה לתעבורה בפאר היא כזאת שדברים נכנסים יותר מנשים, התפלגות המבקרים לפי האזורים, רוב התעבורה היא היכן שנמצאים רוב הסטודנטים של האוניברסיטה הפתוחה ורוב המשתמשים אולי, אזור המרכז, פחות מהצפון. הגיל, גם כן איזשהו פאי צ'ארט אופייני, הגיל הצעיר של הסטודנטים, ואנחנו הגדרנו שלושה סוגי משתמשים לפי הגישה של MIT, שזה independent learners, learners ו-teachers. והחלוקה היא, כמו שאתם רואים, אני תפרע לכם גרף השוואה ל-MIT. רגע, מה יש לך להגיד להגנתך למגדר, הפער, זה מדהים. אני לא יודע. שליש ושני שליש. כן, אני לא יודע להסביר את זה. זה מעניין. זה אפשר אולי לעשות מחקר על דפוסי השימוש באמצעי למידה פתוחים. אני לא יודע, אני הייתי מצפה שזה יהיה לפחות חצי-חצי, אולי הפוך. בהינתן שיש יותר סטודנטיות וסטודנטים ויש יותר מורות ממורים. הקהל לא מועט מהמשתמשים בפאר זה מורים במערכת החינוך. ולכן זה מאוד מפתיע, אבל בסוף נחלפי גיל אולי. אתם יודעים, בסופו של דבר זה לפי מה שהאנשים ממלאים בטופס, אני לא יודע אם זה נכון או לא. רק בהשוואה ל-MIT אתם רואים שאנחנו, זה אופן אוניברסיטי וזה MIT, האחוזים הם די דומים מבחינת סוגי האוכלוסיות של לומדים עצמאיים ולומדים במוסדות השכלה גבוהה ומחנכים. העדפת המשתמשים, האנשים מאוד מאוד חשוב להם סוג התוכן, ובייחוד בספרים האלקטרוניים רוצים, אנחנו קיבלנו ממש מיילים, שאומרים למה לא פתחתם את הספר הזה, או אנחנו רוצים שתפתחו ספרים בדיסציפלינות מסוימות, זה ברור לנו, אבל לא תמיד אנחנו יכולים לעשות את זה מטעמים שונים של, כמו שאמרתי, גם זכויות יוצרים. העדפת השימוש בספרים, הרוב משתמשים בספרים האלקטרוניים, פחות בספרים הקוליים. אני חושב שהחדירה לשוק של ספרים קוליים בישראל, הפודקאסטים והאודיובוקס, זה עוד לא... עוד לא פרץ את זה. הדבר הבא שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לתת את הספרים הקוליים שלנו לאלעל, ולשים את זה בערוצי האודיו באלעל, שמי שרוצה להביא את ה-15 שעות ללוס אנג'לס ולשמוע קורס של הפתוחה, שיהיה לו גם את האופציה הזאת. וספריית העברים בפרק? ודאי, הם קיבלו כבר. משם אגב יצאנו, כי היו לנו כבר ספרים דיגיטליים שקוריינו עבור סטודנטים עברים, ואלה היו קבוצי המקור הראשונים שלנו, אבל כשעשינו בדיקת איכות, העדפנו להתחיל מההתחלה לקריין את זה באולפנים שלנו באיכות הגבוהה. האפשרית, אז אתם רואים פה בליקר סקייל של 1-5, אלה שנרשמו לאתר פאר, אין לי את ה-N שווה משהו, אבל זה כמה אלפים. יכין, אתה זוכר אולי כמה... זאת אומרת שהם נרשמים או אחרי שהם מתנסים? לא, לא, אנחנו שלחנו את זה לפי הכתובות אימייל של אלה שנרשמו. פאר, שוב, המוסד השתנה בעקבות, אני רוצה להאמין, הפתיחה והגישה של המוסד לחומרי הלימוד שלנו, גם מבחינת לתת מבט נוסף על מה קורה באתרי הקורסים, שהסגל הבכיר יסתכל על חומרי הלימוד שמפותחים, וזה גרר החלטה כמעט בלתי נמנעת
שכל ספרי האוניברסיטה הפתוחה יהיו בפורמט דיגיטלי, מעתה והלאה, כלומר לפני שנה, או שנה וחצי. אנחנו נפיק את הספרים. מהו הפורמט עצמו? זה ב-EPUB. אנחנו הולכים ל-EPUB 3. אני לא אגיד שזה קל, זה תהליך... כן, כן. בסדר, אנחנו אבל מסתכלים קדימה, אנחנו נוסעים לפרנקפורט, לילד הבינלאומי, לראות לאן נושבת הרוח במולות דיגיטלית. אני חושב שהחשיפה הזאת דרך פאר לטקסטים דיגיטליים שינתה לחלוטין את הגישה שלנו לאיזה מול אנחנו, איזה מול אנחנו רוצים להיות. מול אקדמי של ספרי נייר, או מול אקדמי שאולי עושה שיפט, ואם אני מסתכל על ויז'ן 5 שנים מעכשיו, אני רוצה לתת לסטודנטים שלי את האפשרות לבחור איך הם רוצים לקבל את הספרים של האוניברסיטה, על קינדל או על אייפד או על טאבלט אחר כלשהו, שאני אסבסד להם, לא שלהם, אני אסבסד, אני אתן לסטודנט שבא לרשם אצלי, הנה הטאבלט, הנה 10 הקורסים הראשונים שלך, נגן עליהם, נפתח אותם, זה כבר פרטים טכניים, אבל אידיאולוגית לדעתי זה הכיוון הנכון לאוניברסיטה שלי, אבל זה אולי אני קצת תמיך. שוב, אלה ספרים שאני ממליץ למי שרוצה לקרוא, ואני רוצה לקרוא לכם משהו מתוך הספר של טיילור וולש, שמראה איך מוסד למעשה עושה משהו, לפעמים all it takes is one person. לפעמים השינוי מתחיל מאדם אחד, מפרופסור אחד, ממורה אחד שעושה את השינוי, ומדפנה ליף כזאת, פרופסור דפי ליף, בברקלי, זה מעניין שכל הדברים הטובים קורים בקליפורניה, כמו שסטורל אמר, לברקלי יש פרויקט נפלא של הרצאות מוקלטות. זה נקרא webcast.berkeley. וזה התחיל עם פרופסור בשם רו, שפתח בהתחלה קורס אחד שלו, כבר ב-99, ולאט לאט הסטודנט שלו, זה היה grassroots, זה עלה למעלה, והסטודנט לאט לאט הוא פתח יותר, עד שהתפתח, התנועה התחילה כל כך מסיבית, והביקוש כל כך גדול, שהוא כבר לא יכול היה להתמודד עם זה לבד, ולמעשה הוא היה צריך להעביר את זה למוסד עצמו הזה. וגם הפתיחה, האופנס היה אקראי ולא מקוון, אני מסביר למה. In Rose's recollection, there were 2 reasons for choosing to make the content publicly available. One, I didn't have the resources to do a system that required logins and restrictions. It would have been horribly complex. Because some 3,000 to 5,000 students were enrolled in Berkeley classes webcast in the BIBS, השם של האתר. The second reason was that I had this fundamental belief that this is a public university funded by public money. And so it seemed like publishing this worldwide on the internet was the right way to work towards that mission. אני חושב שגם אנחנו באוניברסיטה הפתוחה, כמו שאמרתי, באקראי או שלא, we subscribe to this ideology. אנחנו אוניברסיטה ממומנת בכסף ציבורי, ואני חושב שזה צריך להיות ברור גם לאוניברסיטאות האחרות. אני חושב שמיטל עושה כאן עבודה חשובה וחלוצית, אבל אני לא יודע אם עברנו כבר את הטיפינג פוינט ששאר אוניברסיטאות בארץ רוצות לפתוח. אז מזמין אתכם לבקר יותר. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות. כל הספרים העתידים שלכם יהיו כבר בפורמט פתוח. זאת שאלה טובה. הם יהיו בפורמט דיגיטלי, האם יפתח אותו, זאת שאלה אחרת. כי השאלה של פתיחה היא שאלה בעייתית מבחינת, למשל, האם אתה מוותר על הכנסות עתידיות, וכמה זה עולה לך לשים חומר פתוח ברשת. מצד שני, אידיאולוגית זה מתאים, רק אני לא חושב שנעשה את זה. כי העלות של זכויות יוצרים דיגיטליות היא פרוהיביטיב. היא עד כדי כך פרוהיביטיב שאנחנו שואלים את עצמנו אם יש טעם בכלל לשלם אותה בידיעה שאנחנו לא הולכים לפתור. בנושא הזכויות יוצרים, אני לאחרונה קראתי ספר שנקרא "Freedom of Information". נציע שבעתיד ישתמשו במאגרים של תמונות חופשיות. לא, זה ברור, זה ברור. זה כבר עשינו, הלכנו למאגרים פתוחים, ואנחנו מודדים את חברי הסגל לקחת ממאגרים פתוחים, ואם יש Creative Commons License או כל רישיון אחר, ברור, אנחנו רוצים לעשות את זה קל, אבל אם אני מסתכל על ה-backlog של האוניברסיטה, על הספרים מלפני 5 ו-7 שנים,
סדן סדן. כמה ספרים יש היום בראשון של Creative Commons? כל ה-130 שפתחנו, הם פתוחים ב-Creative Commons. כולם מילים? כן. יתר ה-900 הם פתוחים בגוגל בוקס עד 30% וללא תמונות. שאלה שנייה, אתם מטילים המון מגבלות DRM-יות, אפשר להדפיס, אי אפשר להדפיס וכל מיני כאלה, זה קצת סותר חלק מהרעיון של פרישיונר Creative Commons. לגבי הספרים בלבד. לגבי עצמי הלמידה אין מגבלות. בסדר, אתה אומר... זה בדיוק Creative Commons, reuse, reload, תעשה מה שאתה רוצה. מה שאני מנסה להגיד, אתה משתמש ברישיון שאמור לעודד כמה שיותר הפצה, ואתה חוסם אותם שנייה אחרי זה, באמצעים אחרים, יש פה... אני חושב שהפצה דרך האינטרנט is good enough. אני לא צריך ללכת עד אליך לדיווייס הביתה, זה לא כתוב ב-Creative Commons, שאני צריך לתת לך את זה גם, את האובייקט פיזי. נתתי לך את זה פתוח לגישה, אתה יכול לעשות עם זה מה שאתה רוצה, אולי לא הקלתי עליך את העבודה, אבל אם אתה מאוד רוצה, אתה יכול גם להעתיק את זה. אם אתה מאוד רוצה להיות האקר, האקר בינני יכול להוריד את הספרים שלו מנסה הפוכה לדיווייס שלו. אין באמת DRM קשה. אוי ובוי, תליף. פספס את המטרה לך. שאלה מצוינת, אני הייתי אומר one revolution at a time. אני בהחלט רואה שזה כיוון מתבקש, אבל כשאני אסתכל על מי כותב לי היום את הספרים, לבקש מהם להפוך את ה... לתפוץ את ה... take the next giant step, זה הולך להיות קשה, אם כי יש לנו כבר בודדים כאלה שהחשיבה שלהם היא הייפרטקסטית ודיגיטלית ועתירת מדיה, בקורסים בודדים שעשינו עם העברה לפורמט EPUB, אנחנו כבר מראים לסגל איך אפשר להעשיר את הספר במדיה מתוך הספר. זה מה שכותר עושים, אני חושב שגל ידבר על זה. אבל אתה צודק שכל הדיזיין של הספר, אני חושב שגיד דיזיין נתן הצעה מבריקה ביום עיון שעשינו את זה אצלנו בפתוחה, אנחנו באמת צריכים לחשוב אחרת על מהו ספר, איך אתה כותב ספר לימוד, ואיזה פלואו של למידה אתה רואה בספר, אם הוא בנוי, לא ליניארית, אלא מפוצל. יש לנו היום פורמטים. נכון. כן, ודאי. כמו אם הייתם פה בימי יום שמתחתי לגנה, אז open, flat world knowledge, והגישה הזאת, כן. אני רוצה להיות, אני לא שמרן, אבל אני רוצה להיות זהיר, אנחנו עוד לא שם.